האם האחיות יקרים ערב שבת שלום, פרשת השבוע, פרשת ויקהל, משה את כל הדת בני ישראל ואמר להם אלה הדברים אשר ציווה אדוני לעשות אותם, שימים תעשה מלאכה. היום השביעי לכם קודש שבת, שבתון לאדוני כל עושה בו מלאכה, יומת וראש בכל מושבותיכם ביום השבת. שבת קודש. שבת קודש, רבותיי, זה הערובה לשמירה על כלל ישראל, בכל הדורות היה, כל הדורות כולם זה היה, בדור שלנו ודאי. וכל אחד צריך לתפוס על עצמו חיזוקים בשבת. גם מי שחושב שהוא שומר שבת, שילמד ללכות שבת ויבין כמה חסר בדברים. גם צריכים עוד ועוד ללמוד, כמה שתלמד זה לא יספיק. הררים התלויים בסערה. תחזק בשמירת השבת, בין בדיבור, לא דיבורך של שבת כדיבורך של חול, בין בהילוך. יועיל לא הילוך של שבת כדיבורך של חול, אסור לרוץ בשבת, אסור לרקוד בשבת, כל הדברים הללו. והשמחה צריכה להיות ניכרת פני האדם בשבת, כמו שאומר הבעל התורים, ש... אינו דומה מאור פניו של אדם בשבת למאור פניו של אדם ביום חול. אין לך נשמה יתרה, אתה מישהו אחר, אתה מישהו אחר, אז תתנהג אחרת, בשמחה, במלכות, בצורה מכובדת, בין אם זה בתפילה, או בין אם זה בהליכה, או בין אם זה בדיבור עם החברים. כל הדברים הללו צריכים להיות ניכרים על האדם ביום השבת, שזה יום שבחר בו המלך. כמו שהגמרא מספר, המדרש מספר על רבי עקיבא שפגש את טורנוסופוס הרשע ואמר לו, מה היום יומיים? כך אומר לו הגוי הזה הרשע. מה היום יומיים? מה ההבדל? אתמול הדלקת האש, מחר אתה מדליק אש, ויום אתה לא מדליק אש ולא עושה מלאכות. מה קרה? אמר לו רבי עקיבא לטורנוסופוס, ומה גבר בגוברין? מה אתה כזה גדול שכולם מכבדים אותך? אמר לו שכן כיבדני המלך, עשה אותי שר. אמר לו שכן, כיבד המלך הגדול והנורא, המלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, תן לאדם, הוא כיבד את השבת, והוא עשה אותו יום גדול. לכן נדע, רבותיי, זהו היום שבו תלויים כל ההשפעות הטובות. כמו שאומר הזוהר הקדוש, איתה יומין ינקין מינה. יום ראשון, שני, שלישי, מקבלים כוח משבת קודמת, רביעי, חמישי, שישי, משבת הבאה, וככה העולם עומד. אם אין שבת בעולם, חלילה, העולם חוזר לתוהו ובוהו. עם ישראל שומרים שתי שבתות מיד הם נגאלים, נגאל בקרוב גאולת עולם במהרה בימינו, שבת, שלום וברך, חזקו ונצחו.